אז הלכנו לראות את אליסיום, סרטו החדש של ניל בלומקמפ שהביא לנו בעבר את דיסטריקט 9 המעולה. העלילה של אליסיום מתרחשת בעתיד. כדור הארץ הפך למקום צפוף, מלוכלך ומוכה עוני. העולם כולו נראה כמו שכונת מצוקה אחת גדולה, ובעקבות כך כל עשירי העולם עברו לגור בתחנת חלל ענקית ומפוארת שנקראת אליסיום. מאט דיימון מגלם כאן את מקס, בחור עם עבר פלילי עשיר שמנסה לחיות חיים נורמליים, אך בעקבות שרשרת אירועים טרגיים הוא מגיע למצב והוא חייב להגיע לאליסיום בהימה. אנחנו לא רוצים לחשוף יותר מדי פרטים מהעלילה כדי לא להרוס לכם שום רגע מהסרט, וכן, מדובר בסרט מעולה. העלילה ברורה ומעניינת ומצליחה לסחוף את הצופה מהשנייה הראשונה, האפקטים מרהיבים, הצילום מפהפה והבימאי מצליח להעביר תחושה מציאותית במיוחד יחסית לסרט מלא ברובוטים ומכוניות מעופפות. גם מאט דיימון מצליח להבריק בתפקיד הראשי, הוא מגלם בחור קשוח ולא מוסרי במיוחד, אך עם זאת הוא הצליח לגרום לנו להזדהות איתו ואפילו לרחם עליו. אך עם כמה שדיימון מצוין בתפקיד הגיבור, את ההצגה גונב כאן שרלטו קופלי שמשחק את הסוכן המרושע והפסיכוטי קרוגר. כל רגע שהאיש הזה נמצא על המסך מותח ומפחיד, והמבטא הדרום אפריקאי הכבד שלו רק מוסיף לדמות המפחידה שהוא מגלם. לסיכום, אם מתחשק לכם לצפות בסרט מדע בדיוני טוב באמת, שמצד אחד מלא באפקטים ופיצוצים, ומהצד השני מביא איתו אמירה ברורה ונוקבת על העולם שבו אנחנו חיים, אליסיום הוא ללא ספק הסרט בשבילכם. בתוך גל סרטי קיץ צבעוניים ודי מטופשים, אליסיום לוקח את עצמו ברצינות ומצליח להתבלט מעל השאר. ציון סופי שלנו לאליסיום, לרוס הקולנוע.